שלום חברים, בהמשך לשיעור הקודם אנחנו נדבר על אפקטים של צבעים. נלך פה ל-Effects and Presets, בוא נכתוב פה לומטרי. ניתן לכם פה בתוך תיקייה של Color Correction את הלומטרי קולור, אבל לפני שאנחנו נעשה את זה אנחנו ניצור פה Adjustment Layer ונזרוק את הלומטרי קולור על ה-Adjustment Layer. אני תמיד ממליץ לעבוד עם Adjustment Layers, ככה אם רוצים לעשות מסכות או תיקונים הרבה יותר קל. הלומטרי קולור מאוד מזכיר את הקמרה רו של פוטושופ, הוא בעצם מכין המון אפקטים בפנים, ובאמת שאפשר להעביר שעה סרטון רק על לדבר על כולם, אבל בואו נעבור עליהם זריז. בתוך Basic Correction יש לכם פה את ה-Input LUT, שזה כל מיני פילטרים מוכנים מראש, אין פה הרבה אבל הם די נחמדים, צריכים לבחור כל אחד מהם, לראות מה הם עושים. במידה ומצאתם פילטר שאתם אוהבים והוא חזק מדי, אתם יכולים פשוט להוריד את השקיפות של אותו Adjustment Layer, וזה קצת ירגיע את האפקט. אז בגדול אתם יכולים לבנות כמה adjustment layer שאתם רוצים אחד מעל השני וכל אחד אפקט אחר, ואם בנו אחד מעל השני וצור אפקטים מאוד מעניינים. מתחת לזה יש לנו פה את הטמפרטורה של התמונה, אז טמפרטורה זה אם התמונה של יותר חמה או יותר קרה, אתם יכולים ממש לקרר אותה, וטינט זה אם נוטה יותר לכיוון הסגול או יותר לכיוון הירוק. מי שמכיר את הקמרה רו של פוטושופ אז זה ממש דומה. אחרי יש לכם טון, אקספוז'ר זה חשיפה, כמה האור שלנו חזק, קונטרסט, כמה הניגודיות חזקה או חלשה, אפשר לגרום לסרט לראות מאוד שטוף. אחרי זה יש לו את ה-highlight, shadow, whites ו-blacks, שזה כל הטווח של האזורים הבהירים, לבנים, שחורים וצללות. אז תוכלים להבהיר ולחזק כל אחד מהם, אז זה ממש נחמד. אז כל הקשקושים האלה. תראו שהבלאקס משפיע גם על הפסים השחורים האלה, כי הם הגיעו חלק מהסרט, סרט שאני הורדתי, אז במקרה הזה כנראה שנצטרך לעשות פה קרופ לכל הקומפוזיציה, להקטין אותה, ואז זה יסתדר יותר טוב. סטוריישן זה כל מה שקשור לעוצמה של צבע, זה הרבה מאוד צבע, או פשוט שחור לבן, נתרענו את הצבע לחלוטין. וזה מה שיש לנו בתוך ה-Basic Correction. בקריאיטיב יש באמת דברים מגניבים, אז פה יש לכם לוק ורשימה ממש ממש ארוכה של כל מיני פילטרים של צבעים שיכולים להגיע לכל מיני תוצאות מאוד מעניינות של סרט, אתם יכולים לדפדף בהם וכמובן לבנות עליהם עוד אפקטים, אז זה אפשרויות באמת בלתי מוגבלות. אז בואו נעשה נגיד מונוכרום, נעשה פליי ואתם יכולים לראות איך זה משפיע על הסרט. אוקיי, בואו ניכנס פה לרשימה, נעשה כרגע none. אחרי זה יש לכם פה אפקט שנקרא faded film, הוא בעצם יוצר לכם אפקט של סרט כזה מיושן. sharpen זה כל מה שקשור לחדות של התמונה, אז לא רואים את זה מרחוק, אבל אני אעשה זום פה על המכונית בקטנה ואני אתחיל לעלות פה את השארפן, זאת אומרת שזה מחדד, רק שימו לב שכל פעם שאתם מחדדים מתחילים להופיע גם פיקסלים מיותרים, אז לא להגזים עם האפקט הזה, הוא די מגניב לפעמים אבל לא להגזים איתו. אז ככה הסרט נראה אחרי שהוספתי לו הרבה מאוד חדות. אוקיי, Vibrance ו-Saturation זה כל מה שקשור לעוצמה של צבע, מי שמכיר פוטושופ זה עושה בדיוק מה שאתם מצפים לו. Split Toning, אני יכול לבחור מה הגוון העיקרי באזורים מוצלים בתמונה, מה הגוון העיקרי באזורים בהירים בתמונה. אז נגיד בוא נחמם את האזורים של ה-Highlights, נקרר את האזורים של ה-Shadows, נגן את הסרט ותראו איזה פילטר של צבע פתאום מתווסף לתוך הסרט שלי. אז זה ה-Split Toning. טינט בלנס זה האיזון בין השאדו להיילייטס, אתם יכולים לשחק איתם, נגיד אתם רוצים מהתוצאה הבאה לכם קצת יותר לאזן לכיוון השאדו, זה יותר להיילייטס, אז בשביל זה זה ספליט טונינג. זה מה שיש לכם בקריאייטיב. בקרבס הוא הרבה יותר מגניב משל פוטושופ, אתם יכולים להתווכח איתי, אבל אני ממש אוהב את הקרבס של הלומטרי קולור, כי הוא לפי דעתי קצת יותר אינטואיטיבי. אז יש לכם פה את ה-RGB Curves, שאני יכול בעצם לחזק את הקונטרסט באזורים הכהים, או להעלות אותו, לחזק את הקונטרסט באזור הבהיר, או להוריד אותו. אז כל זה מאוד צפוי, יש לכם ערוץ צבע בנפרד לכל אחד, אז נגיד יותר צהוב, יותר כחול, כל מה שראה את הסרטונים של התאמה צבעים מבין מה אני מדבר פה. אבל מה שמגניב פה זה ההמשך, זה שיש לנו פה עוד גרפים, ש... הם עושים דברים ממש מגניבים שאני האמת היא לא מצאתי בפוטושופ שעובדים באותה צורה. בואו נמצא איזשהו פריים יפה, נגיד פריים כזה, אז לדוגמה hue לעומת סטורציה, אז אני יכול לבחור שגוון מסוים יותר חזק בסטורציה, יותר חלש בסטורציה. צריך לפחות 3 נקודות, אז בואו ניצור פה 3 נקודות, אני אתמקד בצהוב, אני אתפוס אותו, אני אתחיל להוריד אותו, ומה שיקרה זה בעצם זה משנה את העוצמה
שהסטורציה של כל הצהובים בתמונה. צריכים לראות שהם הרבה יותר חלשים פתאום. זה מאוד נחמד. אחרי זה יש לכם hue לעומת hue, שזה ממש לבצע שינויים. אז בואו נתפוס אותם את הצהובים. צריכים לראות שאני יכול לשנות את כל הגוונים של הצהובים לטווח מסוים, כמו use saturation רק בתוך curve, שלפי דעתי זה די מגניב, יש לי פה עוד ורדרד עכשיו. בכל מצב כאשר בא לכם לאפס את זה, תעשו פשוט דאבל קליק וזה מאפס לכם את הגרף, מנקה אותו מכל הקשקושים שביצענו. אז הנה כל הגרפים שלנו נקיים חזרה. אבל יש לכם למעלה פה כפתור reset. לחיצה עליו ומנקה את כל האפקטים. כן, אחרי זה hue לעומת luma, זאת אומרת העוצמה של הצבע של גוון מסוים. בואו נשאר פה עם אותו הצהוב. אז בואו נוסיף פה כמה נקודות, נתפוס את הצהוב, נעלה אותו למעלה, צהוב מאוד בהיר או צהוב מאוד כהה. וככל שתפתחו פה את הגרף הזה, בעצם המעבר יהיה יותר עדין, כי זה יותר מדורג. אז דוגמה עכשיו, כל הצהובים בתמונה יהיו הרבה יותר חזקים, הרבה יותר עמוקים. דירוג לפני ואחרי. זה נגיד מאוד נחמד, כי זה ליצור אפקט דומה בפוטושופ, אני צריך להשתמש בכלים אחרים ולא עם גרף כזה נחמד. זה למה אני ממש אוהב את זה. אחרי זה יש לכם לומה לעומת סטורציה, זאת אומרת, זו עוצמה של האור וכמה צבע יש שם. אז לדוגמה, נוסיף נקודה, צבעים מאוד חזקים, צבעים מאוד חלשים, ואם אני אצור מן גרף כזה, אפשר להיות שהאזורים הכהים מקבלים מעט מאוד צבע, האזורים בהירים מקבלים הרבה צבע, או ההפך. אז זה מאוד מגניב. תמיד תזכור שמה שכהה נמצא בצד שמאל, שבהיר נמצא בצד ימין. וסטורציה לעומת סטורציה, אז איזה אזורים מקבלים יותר צבע, שזה דומה ל-Luma versus Saturation. זה מאוד נחמד. Color Wheels מאוד יזכיר לכם את החלונית שיש לנו פה למעלה בתוך הקריאיטיב. שנייה בוא נמצא את זה. בתוך הספליט טאונינג, הנה, זה מאוד מזכיר את זה רק שזה מוסיף עוד אקסטרה גלגל אחד שנקרא מיד-טאונס, זה הצבעים האמצעיים. אז נגיד נכון, בוא ניתן נגיד שהמיד-טאונס יהיו ורודים, ההיילייטס יהיו צהובים והשאדוז יהיו נגיד כחולים. אז אתם יכולים לראות איזה פילטר של צבע פתאום הוספתי לכל הסרט הזה, זה נראה פתאום יותר מתוק כזה, ופה נראה יותר ניטרלי כמעט. אז זה החברים האלה. HSL secondary זה רלוונטי למי שעבר מאפטר אפקטס ישן, שם הדבר הזה, כל מה שקשור לשינוי צבע נמצא באפקט נפרד, אז זה בגדול לפרויקטים ישנים, אז זה לא רלוונטי, זה לא יעשה שום דבר לפרויקט הנוכחי שלכם. וויניאט, בדומה לאינסטגרם, אז תוכלים לקחות את הקצוות של התמונה, להעביר את הקצוות של התמונה ולשחק פה עם כל ההגדרות של זה. אז זה אלומטרי קולור. ומה שמגניב, אפשר להוסיף עליו מסכה בדיוק כמו לכל דבר ולהגביל את האפקט לאזור מסוים, אז זה ממש מגניב. ממליץ לכם להתנסות בו, לשחק איתו. ומה שיפה שזה adjustment layer, זה משפיע על כל האזור שבו adjustment הזה קיים. אז במידה ותקצרו אותו, אז הוא יפעל רק לטווח מסוים ואחרי זה הוא לא יפעל. אז תוכלים לחלק adjustments לכל קטע נפרד. מאוד יפה. מקווה שנהנתם חברים, בהצלחה.